טוב, בוקר טוב, בואו נתחיל. שמי ניסים מזרחי ואני ראש המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה כאן באוניברסיטת תל אביב. ואני רוצה להגיד כמה, באמת, כמה מילים בקצרה לגבי מה משמעות הלימודים בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב, ואחר כך אנחנו גם נפנה לעוד שני שותפים כאן, שאחד מהם הוא ראי חגי, שהוא סטודנט לתואר שני, והשני זה העיתונאי אור קשתי, שהיה תלמיד בחוג לתואר ראשון ושני, ושניהם יגידו, יספרו לכם קצת מהרשמים שלהם. אז קודם כל, המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, נתחיל באוניברסיטת תל אביב, היא מחלקה ברמה בינלאומית גבוהה ביותר. יש לנו כאן את החוקרים והחוקרות שנמצאים בחזית המחקר בעולם בתחום של סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. זאת גם מחלקה מאוד מאוד מרכזית שמעצבת את סדר היום של הסוציולוגיה ואנתרופולוגיה בישראל. עכשיו אתם בטח שואלים מה זה מעניין אותי. כסטודנט או סטודנטית או כמי שמחפש תחום לימוד, מחפש מקצוע מעניין, ובעיקר תחום או מקצוע שאפשר לעשות איתו משהו, נכון? זאת השאלה המטרידה. אז אני חושב שאפשר לענות על שתי השאלות האלה, ושתי השאלות האלה שזורות וקשורות זו בזו. אז אני אתחיל עם השאלה, עם העניין. מה תחוו כאן, או מה חווים בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה? עכשיו, אני יכול לומר לכם, ואתם יכולים להתייעץ גם ולשאול סביבכם, סטודנטים וסטודנטיות, לא יוצאים מהחוג לסוציולוגיה כפי שנכנסים. החוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה הוא בדרך כלל איזה סוג של מרחב, שאם עוברים אותו, אז עוברים חוויה מטלטלת, חוויה עמוקה, שבעצם משנה הרבה מאוד מהתפיסות שלכם את עצמכם, את החברה סביבכם. זה לא תחום במובן הזה, כמו כל, אולי כמו תחומים עיוניים אחרים, כמו תחומים מדעיים ואינטלקטואליים אחרים באוניברסיטה. זה לא תחום שרק יקנה לכם מידע במובן המצומצם, יקנה לכם מיומנויות מקצועיות בתחום ספציפי. אלא מדובר כאן בתחום שישנה את האופן שבו אתם מבינים את עצמכם, מבינים את החברה שסביבכם, מבינים פוליטיקה, חושבים על משפחה, על מיניות, על העצמי שלכם, על מי אתם, חושבים על שאלות אקטואליות באופן אחר ומעמיק יותר, מעמיקים את הידע שלכם השיטתי, התיאורטי, בתחומים שקרובים ומעסיקים אתכם, מבינים מה קורה בעולם, איך חושבים אנשים חכמים במקומות שונים בעולם, בשדה הזה, הסוציולוגי והאנתרופולוגי, על שאלות שהן שאלות בוערות, מעסיקות וקיומיות. אני בדרך כלל, כשאנחנו לומדים את הקורס מבוא לסוציולוגיה, אני מתחיל ממש עם השאלות הכי אינטימיות, הכי אישיות, איך אתם מבינים מי אתם בכלל? איך אתם מדמיינים את חייכם, איך אתם מדמיינים את התסריט שבתוכו אתם שחקנים ראשיים, חושבים מה תעשו, חושבים מה יהיו השלבים הבאים בחיים שלכם. אין סטודנט שמגיע לכאן ככה באיזה מקרה נקלע לכאן, או סטודנטית שזה לא פוגע. כלומר, זה ממש מקרים נדירים. לפעמים סטודנטים שנניח לומדים תחום אחר, לומדים תחום מקצועי או שנחשב פרופסיונלי יותר מובהק, כמו פסיכולוגיה, ולוקחים סוציולוגיה ואנתרופולוגיה ליד, חושבים, אוקיי, אז יהיה לנו עוד איזה תחום נחמד וכליל. הרבה מהם מבינים שזה רחוק מזה. כלומר, שהם פה נתקלו בעולם תוכן רציני ועמוק, שבין אם הם מחליטים בסופו של דבר להישאר בפסיכולוגיה או לעבור לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה ולנסות לפתח קריירת מחקר, הם כבר לא נשארים באותו מקום. כלומר, הפסיכולוגים שחוזרים לפסיכולוגיה אחרי לימוד ועיסוק רציני בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה בדרך כלל נתרמים מהעניין הזה ומבינים איך חושבים
פסיכולוגיה בהקשרים תרבותיים וחברתיים רחבים יותר. יש לנו כאן את הסטודנטים, חלק מהסטודנטים הטובים ביותר שיש לנו הם הסטודנטים הטובים ביותר באוניברסיטה. למשל, יש אחוז מאוד גבוה מהסטודנטים בתוכנית המצטיינים של לאוטמן באוניברסיטת תל אביב, שהם נכנסים והאוניברסיטה כולה פתוחה בפניהם, כן, והם צריכים, הם לומדים מיד להם A, כלומר מקבלים, מדלגים על תואר BA וכולי, אחוז גדול ולא מבוטל מהם, אם בוחר מדעי החברה, בוחר סוציולוגיה ואנתרופולוגיה, כתחום המחקר המרכזי שלו. כלומר, סטודנטים מצוינים מזהים את העומק והרצינות של הלימודים בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה. עכשיו, למה, איך זה כל זה קשור למי שרוצה ללמוד BA וחושב, חושבת, אני רוצה איזה תחום פרקטי, רוצה לעשות עם זה משהו? אז קודם כל, נגיד לכם, אני רוצה לטעון טענה שאולי תפתיע אתכם ותראה, ואולי תראה הזויה. התחומים התיאורטיים הם תחומים, התחומים התיאורטיים ביותר הם גם תחומים פרקטיים ביותר. כלומר, כדי להיות מסוגל לפתח כלים, כלים בכדי לעסוק בסוגיות שונות ובתחומים שונים בחיים, עיתונות, עמותות, עבודה ממשלתית, לא משנה לאן מגיעים בסופו של דבר, כאשר אתם מצוידים בעומק תיאורטי, אתם יכולים, מה שנקרא, to make a difference, באיך אתם חושבים על דברים, מה שנקרא added value, הערך המוסף שלכם על פני אנשים אחרים שחושבים, כן, כולם חושבים באופן בנאלי, על סוגיות חברתיות, על סוגיות כלכליות, כן, אתם שומעים כל היום דיבורים בשיח הציבורי. מה יהיה היכולת שלכם כשאתם תגיעו למקום הזה להגיד משהו בעל ערך? עכשיו בעולם, שתבינו, ואני את החינוך, את השלב המכריע בהכשרה שלי עשיתי בארצות הברית, בעולם מבינים את זה היטב, למשל בשדה האמריקאי. אם אתם תשאלו איזה סוכן ביטוח תיקח חברת ביטוח גדולה באמריקאית, האם היא תיקח בוגר הרווארד באנתרופולוגיה וספרות אנגלית, או איזה בוגר קולג' קטן במרכז אמריקה שלמד ביטוח? אין פה בכלל שאלה, מכיוון שהם מבינים מה המשמעות של השכלה ועון תרבותי. המשמעות שלכם כשאתם כאן זה שאתם עדיין מעצבים את עצמכם כאנשים משכילים. השאלה מה יצא מכם כשתצאו מחוגים כמו סוציולוגיה ואנתרופולוגיה, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה במובן רב יעצבו את מי שאתם ולא את מה שתעשו. מה שתעשו תוכלו ללמוד אחר כך, מיומנויות ספציפיות אפשר ללמוד, אבל עם איזה מטען תגיעו לאותו מקום, זו שאלה קריטית וסוגיה פרקטית. זו שאלה שתקנה לכם ולא לאחרים יתרונות. עכשיו, הדבר האחרון שאני רוצה לומר, זה להגיד, בכל זאת גם לדבר על האפיקים המעשיים. זה לא נכון שבסוציולוגיה ואנתרופולוגיה אין אפשרויות תעסוקה. זה נכון שאולי מי שלומד מקצוע, אז יש לו איזה סלוט או משבצת מאוד מאוד מסוימת של מי שעוסק במקצוע הזה. אבל כפי שאתם יודעים, בכל תחום שתלמדו באוניברסיטה, כדי לעשות, כדי לעבוד בתחום, בדרך כלל אתם נדרשים לתואר שני. ותואר שני לא משנה, גם תואר ראשון בסוציולוגיה, בפסיכולוגיה למשל, ערכו בשוק הוא לא רב, הוא לא שונה בהרבה מתואר ראשון בסוציולוגיה. ולכן, א', יש כאן תואר שני שיש בו מסלולים, וחלקם מסלולים כבר הרבה יותר ספציפיים, כמו המסלול ארגונים וארגוני שינוי חברתי, שמקנה כלים אמיתיים ומעשיים גם להשתלב בארגונים מסוגים שונים, וגם בארגונים ועמותות בחברה האזרחית. חברה האזרחית זה הפכה להיות שוק גדול ופורה לקריירה. לקריירה, להשתלבות ולהשתלבות מתגמלת, גם מבחינת העניין וגם מבחינה חומרית. סוציולוגים, אנחנו מוצאים בין בוגרינו, ותכף אתם תשמעו, סוציולוגים כמעט בכל מקום, בארגונים, בין עיתונאים מובילים, אנשי במה, כלומר, אנשים שעברו כאן נמצאים בכל מקום. ונדמה לי שבסופו של דבר הלימודים במה שנקרא ב-liberal arts ובסוציולוגיה ובאנתרופולוגיה כמדע חברה בסיסי
הם התשתית ההכרחית העמוקה והרצינית ביותר בשבילכם כדי לצאת מכאן, לאן שלא תפנו, מצוידים באותו ארגז כלים משמעותי וחשוב. אני אעצור כאן ואני אפנה לשני האורחים שלנו, שהראשון יהיה ראי חגי, שהוא סטודנט לתואר שני ויספר את מה שיש לו לספר, ואחריו אור קשתי, שהוא גם היה תלמיד לתואר ראשון ושני אצלנו, והוא היום ראש מערכת החדשות של עיתון הארץ, ו... נו, כן? כבר לא? כבר לא? אבל כתב לענייני חינוך עדיין. פרשן. אוקיי, אז תשמעו מהם איך הדברים מתחברים, איך הדברים נראים מנקודת מבטם. עכשיו הייתי.